לפתוח את המחסומים ולחזור, אבל כמה זמן לא לפתוח מחסומים? יש לה את זה גם לפתוח. זה אומר שיש בעיה במחסומים, אתם רוצים שתדברו אותך. צריך גם לפתוח את המחסומים הדרומי, להשאיר את זה פתוח. אנשים בקבלת קהל. בסדר, שאלתים עליו. וואו, את זה פספסתי, צילה? וואי, יש כמעט נפצע, זה שעמד ליד, מנהלית. וואי, זה לגודל וגודל. זה מתרחב לצד של הכביש. סרטתי בדיוק זה קלט. כן? הרי נמת, אסור להפיק לך אותה סרטה. כל המכוניות הן נפלו? כן. רואים גם אחת של המכוניות, או שתיים. אני רוצה להשאיר את סרטה. רבי, פוס, 5 מטר מזה. מקעת לחניה בסיירות. וואו, וזה פספסתי, צילה? יש כמעט נפצע, זה שעמד ליד, מנהלית. וואי, זה לגודל וגודל! זה מתרחב לצד של הכביש! סרטתי בדיוק זה קלט. כן? הרי נמת, אסור להפיק לך אותה סרטה. כל המכוניות הן נפלו? כן. רואים גם אחת של מכונית, או שתיים. אני חושב שהראשון היה... לא, כי זה בור, זה נפער ועמוק עמוק בפנים. וואי, תראו, זה מתפרק שם, אתם רואים איך זה מתפרק? וואו. הכסופה גם, הכסופה תחת סיפור. כן. שלמה יהיה סוף. יפנו אותנו, יגידו לכולם. גם את כל החולים בדיוק. זה נקרא ארן? לא. לא? ארן דומם. ארן דומם, זהו, כל המכוניות, העצים, הזה. אתם יכולים לקחת את הכחולה מחזיקה מעמד, מה נסגר שם? איך שאני אראה לך? אסגור את זה איתי פה.